יום אחד, הבן אדם הזה מקבל מכתב, מברק מהמלך, תגיע מיד למלך. היא מלא. לפני מלאכים, מי יכול לעמוד? מה יעשה שם? מי יחדיר מה משימים אותו, השם ירחם? מלך לא קורא לך להגיד לך, בוא תעשה לי רוע. מלך זה פחד. הלך לחבר הכי טוב שלו, אמר לו, תבוא איתי. עשה לי טובה, תבוא איתי למלך, תמליץ עליי. אמר לו, לא רק שאני לא בא איתך, אני גם לא מלווה אותך לדלת פה. לא מחה, אשמה, כל החיים הייתי איתך. אמר לו, לך, יש לי מלא קופצים עליי גם בלעדיך, עוף. פו, עושה לו ככה, לך. זה יוצא החוצה, מרים את העיניים, אומר, ריבונו של עולם, זה חברים? עכשיו אני מבין את הפשט, חברים יש רק באגד ודן. לא הבנתי אותו עד היום, ריבונו של עולם. ממשיך הלאה, הולך לחבר השני. אמר לו, תבוא איתי למלך, הלאה, זה בגד מכלב, תבוא איתי אתה. אמר לו, תראה, אני מוכן לבוא איתך. עד השער של הארמון, שם לא מתקדם מטר, עזוב, אצבך אותי, אח שלי, חברים, אבל אצבך אותי. אבל אתה חבר שלי, חברים, כן, נשמה, אבל מה, אתה גנוב? נך. על אבא שלכם אתם, את החיים שלי נתתי בשבילכם, תראה מה זה. אומר, משמע, אם שתי אלה הייתי אצלהם, ומה אני אלך לשלישי? אמר, אבל בוא ננסה, מה יכול להיות? אלא, לך תדע, אי אפשר לדעת בעולם הזה כלום, זה שאתה בוטח בו, לא הולך, זה שאתה לא בוטח בו, לך תדע מה יצא ממנו, מה אצלו? אתה יכול לבוא איתי. הוא לא מצפים ממנו אפילו. לבוא איתך? ישר הבין, לבוא איתך, יעני, איך אתה מבקש ממני דבר כזה? לא רק שאני אבוא איתך, אני אלך לפניך, אני אגיע למלך, אני אכנס לפניך, אני אמליץ עליך, ואני לא אעזוב עד שאני אצליח להוציא אותך מכל ברוך. לא, אתה רציני? איך זה יכול להיות? אני... בוא! אומר המדרס, מי זה שלושת החברים? החבר הראשון זה על שלושה דברים העולם עומד, על הדולר, על היורו ועל המאני. זה החבר הכי טוב. שהאדם מת, אומר לדולר לזה, בוא איתי להלוויה. אתה מטומטם, אסור לצאת. יש איסור תחומין, איסור רשויות, אין יציאה, נשמה. מה השקעתי בכם? אל תדאג, אחרי שתמות שעלינו מלא קופצים, הבנים שלך עוד ילכו פה מכות, אל תדאג. יש עלינו קופצים! ומה פו על אבוק, דולרים, כסף, מה השקעתי? טוב, החבר השני, אשתי, ילדים, משפחה, אבא, אמא, אחים, אחיות. אנחנו באים איתך עד הקבר, נשמה, זה כנס בפנים? שוגע, לך? מי יכנס בקבר? לא באים. אמרו לה, לאן נלך עכשיו? ואני לא יודע, הרבנים אמרו תורה, אתה יודע, לפעמים השלמתי בניין בהלוויה, בהשכרה, אתה יודע, שם שמעתי איזה שיעור, חבר לקח אותי לעוד שיעור ועוד שיעור. תורה, לוקח לי אחת, יכולה לבוא איתי? אני לא אבוא איתך, אני אלך לפניך. והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יספך, אני הולכת ראשונה ואני אמליץ עליך ואני לא אעזוב עד שאני אצליח להמליץ עליך. אתם קולטים על מה מדובר?